חברים, אחרי הרבה זמן שלא עשיתי סרטון, הפעם אני רוצה לעשות סרטון. בסרטון האחרון שעשיתי, עשיתי משהו דומה לזה, שחקתי לא זוכר בכמה משחקים, אבל נראה לי בשני משחקים. כאילו היה את שתי הבנות שגנבתי בפאבליק, היה את שתי הבנות צ'יטים, ואם אני לא טועה, רק ועוד פרקור אם אני לא טועה. והיום אנחנו חוזרים לעוד סרטון שאני לא אשחק כמה משחקים, אני אראה מה אני אעשה במהלך הסרטון, ובינתיים אנחנו ננסה לגנוב עוד פעם בפאבליק, וכמובן שהבייס שלי מאוד השתפר בזמן האחרון אחרי הרבה. אני לא ממש השתפר, אבל אני ממש בריבר של הג'ירפה צ'לסטה, שזה לא ממש טוב. בכללי במשתמש האמיתי שלי אני בריבר של הטריפי טרופי טרופה טריפה. אפשר לראות כאן ששיניתי את הסקין, שמתי דברים בפיוז משין, שמתי 4 ברנד גוד, וזה שתי דברים שגנבתי. שיניתי את הסקין כדי לנסות לעשות את הקטע. רגע, אני אראה לכם איזה קטע. זה עובד, אני אסביר לכם מה הטעות שלי. ניסיתי שאני יכול לקפוץ כאן עם הברנדים. תראו, אני יכול לקפוץ, אני יכול להגיע לשם. שנייה, אני אראה לכם שאני יכול להגיע לשם. הנה, אני יכול להגיע לכאן, אבל לקפוץ לכאן. אבל מה הקטע עם ברנרוט? בואו נראה לכם מה הקטע. וכמו נרים את הבומברדילו קוקודילו. ואני הולך. עומד בדיוק איפה שעמדתי, מנסה לקפוץ ואני לא אגיע לשם בחיים. אז אין לי מבקס במשתמש הזה, אבל אתם יודעים, זה יכול לעזור לי קצת. דוגמה למישהו שינסה לגנוב למישהו והוא יעלה לכאן, אז אני פשוט יכול גם לקפוץ לשם ולהרביץ לו. אז בואו נעשה בין אתם אם אני הייתי במשתמש המקורי שלי, הייתי אומר שלכולם פה יש בייס גרוע, וכמובן שגם לא הייתי נכנס איתם מהמשתמש שלי לפאבליק, אבל יש פה טרללרו, אני רוצה לקחת אותו. אני אגיד לכם את האמת, בא לי לקחת את הטרללרו. טרלללו טרללה. עכשיו בואו ננסה לקפוץ, לא, סגר את הבייס. אני כזה ככה. ככה. מתחמק. ננסה שהוא יצא. כנראה זה הדבר הכי טוב. אומייגד, איזה גרוע. לא. טרלללו טרללה. בוא נקפוץ על הטרללרו. טרלה. בוא, בא לגנוב אותו. אומייגד. יואו. אני חייב אותו לריבות כאילו הבא שלי. אחרי הג'ירפה צ'לסטה. לא, די. טוב למשכוח, יאללה. מה בא לסרטון טרלה? בשניות אני מזיג. בוא נזכור את הבייס רק. אם מישהו בטח לקיבלוק. טריפיטוס טרלליטו. תפתח. ננסה. הופה. אם זה לא כאן תחי מטורף. יאללה, פתח אחד. למה הוא פשוט פותח בפאבליק, אני לא יודע. עוד טריפיטוס טרליטוס. יש לו משהו בקומה למעלה. דנג. כלום. זה הבייס של הטרלליטה.
תרביצי לו. תודה. הטרליטה שלי. Tralalita tralala. איזה מטורף אני. לא! בואו נתן. ניקח את הבלרינה קפוצ'ינה. Ballerina cappuccina. בואו נרקון את הבייס הזה. כן, תרוקנו. Sigma boy. בואו מרוקנים למישהו את הבייס. פשוט מחליט לקחת לו את כל הבייס. קח עוד גלורבו. זה כאן משהו שהוא יצטרך לגיבנות. Glorbo fruttodrillo. יו! שיקח את זה, מה אכפת לי? אני בינתיים אמכור כאן דברים. אני אמכור את הבלרינה? בוא נרביץ אותו ונמכור את הבלרינה. נו! ג'ט, הוא מעצבן! נו מה? יש. בוא נמכור את הבלרינה וביי ביי. פשוט בקרתי אותו. מה אתה עושה שאתה עושה? טוס לי מהבל. תגיד, סיימתי את ה... לא, אחרי זה ריבר של הבומברדיל, אני חייב לו. זה פאבליק של אני שונא בייקנים. באמת, אני שונא בייקנים. באים, קופצים לך על הבייס, גולפים לך בומברדילו, גולפים לך לובידי. למה אני צריך את הבומברדילו? לריבר טאבה, למה אני צריך את הבומברדילו? איפה אני בריבר של הג'רפה צ'לסטה? באקסבוקס שלי. לא, אני עכשיו משחק על אייפד, מי שלא יודע. באמת, עכשיו אני על אייפד. ונכנסתי לפאבליק, בואו נשכניה לסגור רק את הבייס. אני חושב שיש לו שם משהו ריימבו, אבל הוא יצא. אז לא ניקח אותם שהוא הריימבו. לא ריימבו. ריימבו. טרנסטור. פריקו קומלו. לא, אבל אני אורנגוטני אנסיני, איך שלא קוראים. ניקח את הטרנסטור בקוונטרומילה. אורנגוטיני ואז אני אקפוץ על הפריגו. אני קניתי אורנגוטיני ואז אני אקפוץ על הפריגו קומלו. אתם מבינים את הקטע שלי? לקחת את האורנגוטיני ואז גוורירו דיגיטלי. וואי, שזה נראה לי התחרט שהוא נכנס לפאבליק עכשיו. אומייגאד. זה לא מהטיק טוק והיוטיוב. כאילו אני יותר ביוטיוב, אז עזבו אותי מטיק טוק, אבל אמרו לי שהוא גם בטיק טוק. אומייגאד, גוורירו דיגיטלי. כאילו זה גרוע, בשבילי זה, כאילו בכללי זה בוט, זה גרוע, זה נו. אף אחד לא יעשה את זה. לא, אל תסגור את הבייס, טוב, אני אתכם. עכשיו, רק איפה יש עם האורנגוטני הנסיני? לא עם מה? לא סלקוקרצ'אז? לא, אין לי זה. אבל איפה יש עם האורנגוטיני, עם הפריגו קומלו? מה שלא חושב? זה צא לי מהבייס. טוס לי מהבייס. למה תמיד בפאבליק יש לך הרבה מזל? אני צריך לראות פריגו קומלו ונראה לי כאילו אני אעשה את הריברט. אני אחכה לפתוח את הפיוז אנשים בשרת שלי. את הפיוז אני פתח בשרת שלי ואז אני כאילו, לא יודע, נראה. יש עוד 26 דקות. בוא נראה. יש בו עוד במדילו קוקודילו. אולי אני אקח אותו, ואז אני אחפש מקום שאני אוכל לעשות, ואז כאילו אחפש עוד במדילו קוקודילו אחד, ואז אני אוכל לעשות את הטקס. ואז להוציא לו קוקודיליטוס, ואז לעשות לו סל, כן. ואז פשוט לעשות לו סל, כי יש לו עוד במדילוס, אז ניקח את הדיימונד, ואז נעלה וניקח לו את הרגיל. בומברדירו לא, קרוקודיל. אני אקח לו את הגולד, למקרה שאולי יצא לי אחד גולד.
אומייגאד. הוא נדיר אחד רגיל, ויש! שכפל עם את הגבר. שכפל! בום! וואי, חבל נראה לראות גשם. עכשיו 9:16 בבוקר. אני לא הולכתי על בית ספר. לא, רגע, מה אני מחפש? פאבליק. למה אנשים לא נכנסים כאילו לדברים מטורפים בפאבליק, ואני חייב, אם מישהו יכול לעזור לי להגיע להרבות של הבומברבין נגוזין, אני חייב כבר את השכפול הזה, שאני יכול לשכפל עם מישהו, כי אני חייב אותו. השכפול הזה יכול לעזור לי ברמות לגנוב לאנשים, דברים פסיכיים. ועכשיו מי שנכנס אליי גרמה, והבייסט סגור, מה אני אעשה? חכה שיתפתח לו הבייסט? לא, אני פשוט חכה לו גרמה עם שכפול. יש לי רובוקס, יש רק 68, כאילו לא כאן. משתמש אחר. אבל לא להגיד לבריאות, כי לכו תדעו מתי תראו את הסרטון הזה. וואו, זה רשא. וואי, סליחה. אני רוצה סרטון לעשות אפצ'י לא מכובד, סליחה. למה יצאתי מהפאבליקה? לא! גנבו לי, לא, במותי לא! זה מסע. עם מלא, עוד שנייה בייקן המכוער הזה קפצתי על הבייס. בייקן, אני עושה משמור אותם. 11 דקות בסרטון זה טוב. וזה היה חלק אחד, אבל לא תהיה חלק 2. ביי.